ראובן ושמעון עומדים על חלקת אדמה. שמעון אומר, חלקת אדמה זו שלי. וראובן אומר, חלקת אדמה זו שלי. הגיע הרב אברהם בניסיון לפשר בין ראובן לשמעון, פתח ואמר, בואו ונשאל את האדמה, למי חלקת אדמה זו? הוריד הרב אברהם אוזנו לאפר, בהקשיבו לתשובתה. למראה תזוזת האפרים, פנו ראובן ושמעון. מה היא אומרת? נשא ראשו לקראתם הרב אברהם, והשיב להם דבר. חלקת אדמה זו שייכת לא לך ראובן ולא לך שמעון. היא אדמה אמרה, שניכם ראובן ושמעון שייכים לה.